בכל אופן, כדי שההופעה שלכן תהיה בלתי נשכחת במסיבה, עומר אסף יסביר לכן איך לעשות בעצמכן את אחת התסרוקות המגניבות שיסובבו את הראש של הרבה גברים. את רוב הזמן אוספת את השיער אבל רוצה לגוון את המראה? הנה דרך פשוטה, מהירה ואופנתית שהרבה כוכבות כבר אימצו. בשלב הראשון נחליק את השיער באמצעות פן. לפני העבודה עם הפן נמרח על השיער קרם קרטין, אשר יגן עליו מפני החום של המכשיר ויאפשר תוצאת החלקה טובה יותר. בשלב השני בחרי את הצד שבו את רוצה שיראו את עצמה. איך לבחור את הצד שבו תקלעי את עצמה? מומלץ לבחור את הצד של עצמה בצד שאליו את רוצה שהעיניים יימשכו, אם הצד של הפנים יותר יפה או אם יש איזה אלמנט בבגד. יוצרים צמה שבתחילתה היא משולבת ובסופה רגילה. לוקחים 3 קבוצות שיער וקולעים, כאשר כל פעם מצרפים קבוצת שיער נוספת. נותן סיכול ולוקח חתיכה מלמעלה. נותן סיכול ולוקח עוד חתיכה מלמטה. עכשיו נמשיך בצמה רגילה. מורחים סרום קרטין לאורך השיער, להענקת ברק ולמראה זוהר. יוצרים קוקו. למראה מוקפד ומושלם, סוגרים את הקוקו עם צוות שיער נוספת ותוקעים סיכה. ואת מוכנה.